להורדת הדגל לחצי התורן, הקהל מתבקש לעמוד. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות ישראל, ואנשי הקהילות, המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירותי בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה, וקדושה הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. הקהל מתבקש לשבת. אתה יודע כמה ימי זיכרון יש למשפחה כזאת בשנה? יום הזיכרון של המדינה, ויום הזיכרון של החטיבה, ויום הזיכרון של היחידה, ושל הפיקוד, ושל בית הספר והכפר, שלא נשתעמם אפילו לרגע. והימי זיכרון שלי, מה איתם? היום שהוא נולד, והיום שהוא נפל, והיום שראיתי אותו בפעם האחרונה. ומה עם רגע הזיכרון כשאתה עובר ליד עץ שהוא נפל ממנו כשהיה בן 6, והדקה דומיה כשאתה רואה ברחוב מישהו שלמד איתו בכיתה, בשניית זיכרון בגלל מישהו בלונדיני כמוהו, והמקומות, כמה שזה נדוש וכמה שזה נורא. זה לא רק הקבר, זו האנדרטה של הכפר, והאנדרטה של החטיבה, והאנדרטה של הפיקוד, וגלעד פה, וגלעד שם, והלוח זיכרון בבית הספר, וחוץ מזה יש את המקום שהוא נהרג, שבארץ הזאת זה אף פעם לא רחוק מדי מהבית. והמקום שלו ליד השולחן, וכשעורכים את השולחן אתה תמיד חושב האם לשים גם את הצלחת שלו, וכששואלים אותך במשרד ממשלתי, כמה ילדים יש לך? מה לענות? 2 או 3? אני מזמין את יושב ראש הוועד המקומי, החבר דוד הקסנר, לשאת דברים. משפחות שכולות, אורחים ותושבים יקרים. השנה אנו מציינים את יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה, תוך מלחמה קשה שכפו עלינו אויבינו. מלחמה אשר עודנה נמשכת וגובה מאיתנו מחירים כבדים מנשוא. בנים ובנות שיצאו לקרב ולא שבו, אחים ואחיות שיצאו למסיבה ולא חזרו,
ילדים ותינוקות שנרצחו במיטתם, סבים וסבתות ניצולי שואה שנלקחו בשבי האויב האכזר, זאת מלבד רבבות של פצועים בגופם ובנפשם, שלא יחזרו עוד לשגרת חייהם הקודמת. כל אחד ואחת מהן, עולם ומלואו, חיים שלמים שנעצרו בפתאומיות עבורם ועבור בני משפחותיהם. כולנו התעוררנו בבוקר של 7 לאוקטובר למציאות חדשה, כשראינו את המראות הלא נתפסים מיישובי עוטף עזה, של יישובים עולים באש, תושביהם נטבחים ונלקחים בשבי. המראות הללו גרמו לזיכרונות מתקופות אפלות בתולדות עמנו, לצוץ ולמחשבות וחששות שלא חשבנו שיעלו בדור הנוכחי, פחות מ-80 שנה לאחר שמיליוני יהודים הושמדו באין להם ארץ. קיבלנו תזכורת כואבת לכך שהקוממיות שלנו במולדתנו אינה מובנת מאליה ולא מוגשת לנו על מגש של כסף. התמונות המזעזעות של המון צועל למראה החטופים מובלים ברחבי עזה גרם לנו להבין שמעבר לגדר הגבול גואה ים של שנאה, ושם מצטופפים מאות ואלפי עיניים וידיים המתפללות לחולשתנו כדי שיוכלו לקרענו לגזרים. הדור שלנו קיבל קריאה משר ההיסטוריה ונדרש לחבוש את כובע הפלדה ולשאת את המקלע, לבנות מקלטים וגדרות תיל, כי בלעדיהם לילדינו לא יהיו חיים. גם בדור הזה אנו נאלצים לשלם בדם בנינו ובנותינו, בעלינו ורעיותינו, כדי שנוכל לחיות במדינה עצמאית. השנה השכול פגע בכל מקום, גם בקהילה שלנו כאן בקציר. אנו מחבקים את המשפחות שהצטרפו למעגל השכול, וזוכרים שבמותם ציוו לנו את החיים. ביחד נמשיך לזוכרם את הבנים והבנות, הגיבורים והגיבורות, שמסרו את נפשם למעננו, למען קיומה, ביטחונה ושלומה של מדינת ישראל. יהי זכרם ברוך. חיכיתי כל הלילה שם בתחנה, הבטחת כי תשובו, כבר חלפה שנה. שחר הפציע, הוא לא הגיע. מתי תשוב אליי? בקרוב אני אחזור אל השקט, אל האור, אל הרוח, אל המים. בקרוב אני אחזור אל החום אחרי הקור, אל החוף, אל השמיים. בקרוב אני אחזור, את תראי כמו שיקור שוב לצלול אל תוך עיניים. בקרוב אני אחזור, זמן שחיכינו יעבור ויביא אותי אלייך. כי מרחוק גם כאן השמש מאירה בכל יום, אבל שונה, קצת דומה וקצת אחרת. כי מרחוק הימים והלילות נשטפים בזיכרונות, שם את יפה ואת צוחקת. בקרוב אני אחזור, בסוף הדרך לעצור, אל הרחוב, אל הבית. בקרוב אני אחזור, דלת אחרונה לסגור, ואז ליפול לזרועותייך. כי מרחוק גם כאן השמש מאירה בכל
בכל יום אבל שונה, קצת דומה וקצת אחרת, כי מרחוק הימים והלילות נשטפים בזיכרונות, שם את יפה ואת צוחקת. דלת אחרונה לזכור, ואז ליפול לזרועותייך, כי מרחוק גם כאן השמש מאירה, בכל יום אבל שונה, קצת דומה וקצת אחרת, כי מרחוק הימים והלילות נשטפים בזיכרונות, שם את יפה ואת צוחקת. מילים לזכרם. מה קורה חצור? אני אשתדל לדבר קצר, תמציתי ולא לעשות דרמה, כמו שאתה אוהב. אני חושב שלא עשיתי את זה אף פעם, בטח לא ככה, אבל אני אנסה לספר לך קצת מה למדתי ממך ומה אתה בשבילי. הכרנו כשהייתי בכיתה ג' בחוג קראטה. אני כבר הייתי בחגורה כתומה או ירוקה, ואתה רק הצטרפת לאימונים. אני אפילו זוכר שהמאמן ביקש ממני להדגים לך משהו, ואני אספתי את כל היכולת שלי, והדגמתי והסברתי לך איך לעשות. תוך זמן קצר התפקידים התחלפו. התגלית ככישרון טבעי, ולמרות שהיה לי פור עליך של 2 או 3, מאוד מהר אתה הפכת להיות האחד שמדגים לי דברים. בשקט, בענווה ובמשמעת יוצא דופן, לקחת את היכולת שלך לקצה. בכיתה ז' שנינו עלינו יחד לבית ספר גוונים, והמשכנו יחד עד סוף י"ב. החיבור היה מהיר וטבעי, ואת השותפות מהקראטה הפכנו לחברות בכיתה. אני זוכר שיעור ספרות אחד שישבת כיסא לידי, היית ממש שקוע במשהו במחברת שלך, ואחרי דקה או 2 סימנת לי בחיוך לבוא לראות. כשהסתכלתי ראיתי שציירת בכמה קווים פשוטים קריקטורה מדויקת, והאמת גם די מעליבה, של המורה לספרות. שנינו לא יכולנו להפסיק לצחוק. כשסיימת את הציור של המורה עברת לציור על אחד החבר'ה מהכיתה, ואז על הבא בתור, ואז על הבא בתור, והצחוק רק התגבר והתגבר עד שבציור הרביעי העיפו את שנינו מהכיתה. זאת הייתה הפעם היחידה שהתלהבתי מיכולת הציור המטורפת שלך. לקראת סוף כיתה י"ב, בערב הפרויקטים המסכמים של מגמת אמנות, העבודה שלך הייתה פשוט רמה מעל כולם. כמובן שזה לא הפתיע אותי במיוחד, אני מכיר אותך. כל מה שתעשה יהיה הכי טוב. אבל מה שאהבתי בה במיוחד, שהעבודה לא באה להתיימר יותר מדי. לעומת שאר העבודות בהן כתבו על התהליך והמסר שרצו להעביר בלי לחסוך במילים, אצלך התיאור היה ממש מינימלי וקולע, ועדיין לא היה אפשר להוריד את העיניים מהקיר שעליו הייתה צלויה העבודה. הסיפור הזה ממחיש בעיניי עוד מסר וערך שמייחד אותך. אתה נמדד לפי התוצאה שלך. לספר על הדרך זה יפה ונחמד, אבל בסוף מה שרואים זה את התוצר. האמת, התוצאה שלך תמיד הייתה הכי טובה, ולא רק בזכות כישרון, אלא בזכות עבודה קשה, נחושה וממושכת. בודדים האנשים שאני מכיר שחזרו לסופש בבית משבוע אינטנסיבי בצבא, וביום שבת בערב יוצאים לרוץ 10 קילומטר, בקצב לא נורמלי, ואת זה אני אומר מניסיון. בודדים האנשים שחזרו מאליפות העולם בקראטה עם מדליית זהב, ולא היו מספיק מרוצים כי הם זכו רק במדליה אחת. בודדים האנשים שמציירים ציור ותלשים מהמחברת דף אחרי דף בלי להתייאש, רק כי הקו בעין לא יצא להם בדיוק כמו שהם רוצים, והם לא מוכנים להתפשר על פחות ממושלם. ולכן לא הפתיע אותי כשהתקבלת ליחידת שלדג, ולא הפתיע אותי כשסיימת מסלול, וגם לא הפתיע אותי שגם אז לא הרגשת שאתה עושה מספיק, ולא הפתיע אותי שבשביעי לאוקטובר קפצת לארץ מחול וכבר בדרך בדקת איפה אתה יכול לתרום, ולא הפתיע אותי שבסוף נהרגת מירי של טנק, כי עוד לא נולד המחבל הבן זונה שיכול עליך. אז מה אני אגיד לך חצור? לצערי כבר לא יצא לנו לצאת ביחד למועדונים של גיל 24 ומעלה, ולא יצא לנו לטייל טיול ארוך ולראות עולם ביחד, ולא יצא לי לראות אותך מגדל ילדים שאני בטוח שהיו יוצאים מוכשרים ויפים לפחות כמוך. אבל חשוב לי שתדע שאתה תמיד איתי. כשאני יוצא לרוץ, כשאני יושב עם החבר'ה,
כשאני שומע מוזיקה וכשאני שותה אספרסו איכותי כזה, כמו שאתה אוהב. וכשאתה איתי אתה מזכיר לי לנסות כמוך להיות כל יום הגרסה הכי טובה של עצמי. אבל במקביל להיות צנוע ולדעת שהדרישות שלי מעצמי הן מעצמי, ואני היחיד שיכול לעמוד או לא לעמוד בציפיות שלי. ההבטחה שלי אליך היא שלמרות שבטח אתה משתגע עכשיו ולא היית מסכים לי לומר את זה, אני מבטיח לנסות לגרום לכמה שיותר אנשים להכיר אותך, ושכמה שיותר אנשים יהיו קצת יותר חצור. ככה נהיה חברה יותר טובה. מקווה שלא הבכתי אותך יותר מדי, אוהב ומתגעגע נימר. תודה נמרוד גלפרין. אני מזמין את נורית חנן בשם אורי. תתארו לכם שפע של צלילים, מוזיקה שנכנסת לנשמה, מוזיקה שגורמת לכם לרצות לרקוד, מוזיקה שגורמת לכם לרצות לחיות ולשמוח, ואז דממה. ב7/10 נדמה המוזיקה של חבר. תמיד האמנת שהמוזיקה היא הדרך להרבות טוב בעולם, לשמח אנשים. שילבת במוזיקה שלך צלילים מהטבע, ושם גם נפרדת מאיתנו רגע אחרי שסיימת להשמיע את המוזיקה שלך בפסטיבל נובה. על המצבה שלך נרשם, מנגינת צחוקך תנגן בליבנו לנצח. המנגינה שלך, זו שנשארה גם בדמותם של סול ורום ילדיך, ואנחנו נשמור עליה וגם על ילדיך. המנגינה שלך, מנגינה שקיבלה את כולם, כל אחד ואחת. כל מי שהיה לידך הרגיש בנוח, מקובל ואהוב. המנגינה שלך איחדה סביבך שבט גדול של חברים, שאת כולם קיבלת ללא תנאי. אשתך יערה כתבה עליך, הלוחם שלי. הלוחם שלי לא לוחם רגיל. הלוחם שלי לבש מדים של חיוך, עיניים טובות וחיבוק. ללוחם שלי לא היה רעל בעיניים, הייתה אהבה. הלוחם שלי התחמש במוזיקה משמחת ואור עוטף ויצא לקרב. הלוחם שלי יצא כל בוקר למלחמה, על חופש, לכבוש בריקוד את השטחים החשוכים בתוכנו, אדמה ששייכת רק לנו מבפנים, לא בשום מקום אחר. הלוחם שלי לא האמין בצדק כי אין, כי אם היה, הוא עוד היה. הלוחם שלי האמין בחיים, האמין שהאור והחושך מתקיימים שווה בשווה, זה לצד זה. הלוחם שלי הוא מורה, ואם נקשיב לו, נלמד, נתפתח, נצמח, ואולי גם נאהב. אבל מה שבטוח, אם נמשיך להקשיב לו, אנחנו נבכה, ואז נצחק, ופשוט נחיה. אני מזמין את גילי עיני. יום שבת 7 באוקטובר. אני עומד במטבח עם אשתי, לידינו משחקים הילדים. החדשות מתחילות לזרום לאט לאט ואז מהר יותר ויותר. לא עובר זמן רב ומתחילות גם הודעות הוואטסאפ של החבר'ה מהמילואים. מנסים להבין מה קורה עד שמגיעה ההודעה שקוראת לנו להתגייס. לא צו רשמי, לא שיחה מקצינת הקישור. הודעה בוואטסאפ, כי ככה זה במילואים. כשצריך פשוט מגיעים בלי לשאול שאלות מיותרות. וכמו תמיד בצו 8 כולם מתייצבים. 110% נוכחות, כשגם אלו שכבר משוחררים מבקשים להגיע ולהצטרף. ובכל זאת מישהו חסר. חסר בחיוך הטוב שלו, בצניעות הממגנטת. חסר במנהיגות השקטה ובגישה הכל כך לא מובנת מאליה של לעשות מה שצריך מתי שצריך. חסר כי במשך 14 שנה היה הפנים של הפלוגה והאבא של כולנו. אלחנן, תמיד אמרתי שאתה בעיניי האידיאל לגבורת לוחמי המילואים. ולא, לא בגלל קרבות תחת אש או סיפורים הירואיים. דווקא בגלל השגרה המונוטונית והשוחקת, שגרה של עשרות ימי מילואים בשנה, במשך שנים. שגרה של משימות מעייפות שלעיתים לא ברורה התכלית שלהן. אתה גיבור כי עשית את כל אלו בצורה הטובה ביותר. מעולם לא התלוננת, לא ביקשת להתחמק. ידעת שמאחוריך עומדים חיילי הפלוגה, ולמרות שהם כבר אנשים מבוגרים, הם מסתכלים עליך. לראות איך תנהג ומה תעשה. ואתה פשוט היית בא ועושה. זו הסיבה שלא היית צריך מילים גדולות וסיסמאות, כי המעשים שלך פשוט הדביקו את כל הסובבים אותך. 4 חודשים היינו במילואים, ואומנם היית חסר, אבל גם היית נוכח. נוכח בסיפורים של ותיקי הפלוגה,
נוכח בדרך שבה הפלוגה התעצבה לאורך השנים, הרבה בזכותך ובדמותך. עברו יותר מ7 שנים מאז עזבת אותנו. חלק גדול מהחיילים בפלוגה לא זכו להכיר אותך, אבל האופי שלך, הגישה הישירה ונטולת המניירות, עדיין נוכחים בפלוגה, ובעיקר ביחס שבין המפקדים לחיילים. במהלך חודשי המילואים שינינו מספר גזרות. באחת הפעמים נשלחנו לשבוע קצר לגזרת אשדות יעקב. שינוי משימה שנראה מנותק מגזרת הלחימה בה הוצבנו. בגבולת הגזרה הזאת, ליד גשר הישנה, נמצא המקום בו נפלת. כנראה שזו הייתה הדרך שלך להשתתף גם בסבב הזה. הרי היה ברור שלא תשאיר אותנו לבד. כי ככה זה במילואים. כשצריך פשוט מגיעים בלי לשאול שאלות מיותרות. נשארה תמונה מאת איזימן. נשארה תמונה. הוא במדים, עם הקסדה על הראש, הרובה על הכתף, בנעליים הגבוהות. הפרידה בלשכת הגיוס, הנשיקה בתחנה המרכזית, הפרח מהחברה. נפנוף היד להתראות, עם הכלב בחצר, נוסע אלונקה באימון, עם החברים בים, ואחר כך במסע הקומתה, ואחר כך מקבל דרגה, ויושב עם סבא ליד שולחן השבת, ועולה אל הקו, וקורא ספר במיטה. הוא ממתין בתחנת ההסעה, וחוזר לרגילה, והמדים זרוקים על הכיסא, והארוחה בערב החג, ופתאום דפיקה על הדלת. המילים הקצרות, השקט, הבכי, הוא נהרג. נשארה תמונה, המון תמונות. ליד הקבר הפתוח, החברים שמתחבקים ובוכים. הפרח על האבן הלבנה. החברה שנשארה לבד. סבתא שעברה את השואה. השכנים שאיבדו בן, בעצם כל אחד במדינה. ומעל הפסנתר הפרוטרט שלו. חיוך שקפה לעד. מבט חודר. העיניים אומרות הכל, אבל שותקות, והשקט הזה כל כך מצמרר. הזיכרון מסרב להיפרד, הרגעים יפים שלא ישובו, החלומות שהרגה העופרת, חיים שלמים שעצרו מלכת, אבל בלב הם רצים כמו בסרט, ובלב הם נראים כל כך אחרת. נשארה תמונה, כאילו שום דבר לא קרה. נשארה תמונה אחת במסגרת שחורה. גילי יהב, על אחיה סמל ליאור זיו, זכרו לברכה. כששואלים אותי, איך ההרגשה הזו של לאבד מישהו קרוב, בן משפחה, אני אומרת שזה כמו להיות קשור בחבל. בהתחלה, אתה מופתע מחוזק הקשירה, מעוצמת הלפיתה, מרגיש כאב גדול ונורא, משתק את כל עברי הגוף, מרעיד את מיתרי הקול, מונע מהריאות לקבל אוויר, מהרגליים לתפקד. תוך כדי כך אתה מנסה להשתחרר מהגזרה, מושך, תולש, כועס, צועק לעזרה, מגרד ומשפשף. כשאתה מבין שאין ברירה, הקשר יישאר. אתה נרגע לרגע, מסדיר נשימה ומנסה להמשיך כרגיל. פתאום אתה מגלה שאתה לא יכול לעשות הכל כרגיל, ואתה לומד ומלמד את עצמך. איך זה להתגרד כשהידיים כבולות? להתקלח, לישון, לעבוד, לנהוג ועוד. חלק מהדברים אפשר אפילו לעשות בלי שאחרים יראו שאתה כבול, וחלק ממש לא. לפעמים הקשר הופך למרכזי וקשה להסתיר אותו, כמו בלחיצת יד לדוגמה. כשפוגשים מישהו חדש ולוחצים ידיים, נעים מאוד. אתה מיד צריך להתנצל ולהסביר מדוע ידיך כבולות, ולספר איך זה קרה לך, וכמה זמן אתה כבר כבול. עוברות 4 שנים, ואני מגלה שלא חיבקתי מישהו כבר הרבה זמן. לא התמתחתי, לא שיחקתי בכדור. לא רקדתי,
ועוד הרבה הרבה דברים שפעם הייתי עושה כל הזמן. הידיים כבר קצת נפוחות, לא כמו פעם. סביב פרק היד יש סימנים כחולים, והרופא אומר שכנראה יישארו צלקות לכל החיים, גם אם ישוחרר הקשר יום אחד. אי אפשר לטפח את הידיים, והן סדוקות, יבשות, מזקינות יותר מהר משאר חלקי הגוף. גילי שכלה את אחי אליאור, שנהרג במהלך פעולה ברפיח. השיבולים הכפופות ברוח, תני לו לחלוץ את נעליו, לרוץ להשתובב עם הרוח, תני לו לשרוק ולזמר, לדלג על אבני דרך, תני לו לחיות כפי שחי, אל תתעצבי עוד, כי הוא הלך ציפור לדרום, שובי לי מהחול, כי את יודעת, אהובך לא יחזור אליי. שלחי אותו, תני לו ללכת לחופשי, אף כי יודעת שלא יחזור אלייך. שלחי אותו, תני לו ללכת למקומו, לשיבולים הכפופות ברוח, תני לו לחלוץ את נעליו, לרוץ להשתובב עם הרוח, תני לו לשרוק ולזמר, לדלג על אבני דרך, תני לו לחיות כפי שחי, אל תתעצבי עוד, כי הוא הלך כציפור לדרום, שובי לי מהחול, כי את יודעת, אהובך לא יחזור אלייך. אל תתעצבי עוד, כי הוא הלך כציפור לדרום, שובי לי מהחול, כי את יודעת, אהובך לא יחזור. שלחי אותו, תני לו ללכת לחופשי, אף כי יודעת שלא יחזור אלייך. שלחי אותו, תני לו ללכת למקומו, לשיבולים הכפופות ברוח. והכי נורא, אפרים סידון. והכי היא האמת הנוראה כל כך, שכאשר אתה נושם לרווחה, מישהו אחר נאנח. האחד יזכה גם למחר, השני יישאר באתמול. שם שלך אינו מוכר, לאחר הוא הכל. מישהו מודה לאל, ומישהו אחר פורץ בקריאות שבר. אחד נולד מחדש, השני מובל אל הקבר. כמו בלוטו דמים, נפלטים השמות, כדור ועוד כדור ועוד מטען ועוד דמעות. ואתה מתפלל לא להכיר, ואתה מתפלל לא לזכות, ואין שוויון באבל,
ואין סימטריה במכות. הכלל הכואב ממשיך, הפרט האחד נקבר, ככה עכשיו בהווה, ככה היה בעבר. רגע אתה קיים, ועוד רגע אתה איננו. ככה הם חיינו, וככה הוא מותנו. בסוף זה החייל הקטן, ברגע האמת, שלא נותן לאויב להימלט, שישן שעתיים עם נעליים, ששורף לו בעיניים, שמלכלך את הידיים בפיח שחור, שהופך משטוטניק פתאום לגיבור. בסוף זה החייל הקטן, בלילה לבן, שעומד מול השטן, ריסים ואצבעות. זה החייל הקטן שרואה את הזוועות, שמחכה שעות במוצב שלמטה, שלוקח את הצרחות של החברים שלו הביתה. בסוף זה החייל הקטן, ברגע גורלי, שמחביא תהילים בכיס השמאלי, שמסמס, אני אוהב אותך, לאמא, ואז נכנס פנימה, עד האיום האחרון. זה החייל הקטן, שעלול לחזור בארון. וכל יושבי המפקדות ומקבלי ההחלטות ומטפסי המדרגות ונושאי הדרגות מבינים מצוין. בסוף זה החייל הקטן, היסוד של הבניין, שחובש את הקסדה, שמבצע את הפקודה, שעושה את העבודה, וזאת עובדה. הלב של כולנו נשען על החייל הזה, הקטן. גלים מגלים את הרוח, כמו שהלב יגלה בחור. הלילה מאיר את הבוקר, שמאיר אותי ממיטתי. ואיך כבר אוכל עוד לברוח מזיכרונך אל שפיותי, עד אחרי הנצח, עד לפני הכל ניפגש, תראה בסוף זמן הוא ים אך לא החוף, עד קצוות הרוח, עד יכבה ניפגש, תראה בסוף זמן הוא ים אך לא החוף, תראה בסוף. כוכב שוב נפל בשמיים, ומישהו ביקש משאלה, השמש טובעת במים כמו שאני טובעת בך. לא תדע איך שמחתי בלילה כשבאת אליי בחלום, באור של נועם פניך ראיתי שטוב שמצאת מקום, עד אחרי הנצח, עד לפני הכל ניפגש, תראה בסוף זמן הוא ים אך לא החוף, עד קצוות הרוח, עד יכבה האור ניפגש, תראה בסוף זמן הוא ים אך לא החוף, תראה בסוף. עד אחרי הנצח, עד לפני הכל ניפגש, תראה בסוף זמן הוא ים אך לא החוף, עד קצוות הרוח, עד יכבה האור ניפגש, תראה בסוף זמן הוא ים אך לא החוף, תראה בסוף.
חורף 23. אני זוכרת שפחדתי לעזוב את הדירה, שמישהו למעלה נרדם בשמירה, ולך תספר לעולם מה כאן קרה. כמו יתומים, אני זוכרת שאחי שאל אותי איפה אלוהים, ואני שאלתי מי בכלל דואג לחיילים. זוכרת שתרמנו להם אוכל ובגדים. לא היה שמאל ולא היה ימין, מצלצלת לאבא והוא לא זמין. בצער קשה פי מיליון להאמין, שיש אלוהים בבתי העלמין. אנחנו הילדים של חורף 23, חמלה ששרפו לה את הבית, מוסר שערפו לו את הראש. בצער רב ויגון קודר, פתאום המנהיגים שלי הפסיקו לדבר. חיללו לי את השבת והמשיח מאחר. זוכרת שאימרנו על מתי זה ייגמר. בא לי לדבר עם אבא, על כל מה שעבר היום. שוב אני מרגיש לבד. אבא, תעשה מקום. מישהו מקשיב למעלה, מישהו בכל מקום, יישאר איתי לעד והגשים לי את החלום. ריבונו של עולם, אם נדבר גלויות, לפעמים אין לי כוח פה לחיות. בוא תגיד לי מה הגעתי לעשות, כי זה פאקינג חלום בלהות. יואו, לא הבנתי מה. ניסית ללמד אותי שיעור? רצית לספר לי מה מותר ומה אסור? מה? כאב לך על כל מה שקרה ביום כיפור? אז אני לא אשמה, ובטח לא הרוב. נשבעת לך באבא שהלב שלנו טוב. אני ראיתי מקרוב את הילדה שלא הבינה. למה אתה לקחת לה את האח ואת האמא? אני ישבתי עם החברה על הדשא, ואני מתפלא שהם הצליחו לדבר. אבל אף אחד שם לא חיפש את האקשן. אבא, כל אחד איבד איזה חבר. אומרים שאתה אל חנון ורחום, ערך אפיים ורב חסד. אז בוא תעזור לי לקום מתוך ייאוש, שנאה וגם עצב. מדברים על גאולה שתבוא, אני בינתיים רואה רק חורבן. אז בוא תדבר איתי אבא, לפני שתיקח גם אותי מכאן. הרמנו את הראש והורדנו את הכובע. לצבא הקדוש, למלאכים של הנובה. לדמעות בעוטף, על ילדי הדרום, ששרדו לספר את מה ששרתי היום. הותר לפרסום, כי ליבנו נשבר, ובמסתרים, בחדרים ריקים, רבבות יבבות נחנקות ללא קול. הותר לפרסום, כי דמנו הותר, ונבזזנו באפלה מן היקר מכל יקר. בסופנו השמיים עמדו מלכת, אלמלא השעון שתקתק לא ידענו שכה רחוקים אנו כבר מן הבוקר. איזה זרע יישאו הרוחות באביב, איזה פרח יצמח על קברנו. אני אתפלל שתהיה זו נורית צהובה לפנים, כתבתי אותה בערים. מה יהיה בסופנו? מה יהיה בסופנו? שני נערים ברחוב שרים שיר בשני חלונות ברחוב, כבר הודלק אור. שתי אוניות בנמל מפליגות הלילה, שתי ידיי בשתי ידיך קרות. מה יהיה בסופנו? כבר הותר לפרסום, כי זיוו הקסום המבהיק מפני זה שאהבנו קבע. אבל תחת אותה אדמה כבר מנץ צמח עקשן, משריש עד אין קץ ונלפת אהבה. מה יהיה בסופנו? מה יהיה בסופנו?
בסופנו. מה יהיה בסופנו? מה יהיה בסופנו? תפילה למשפחות השכולות מאת הרב שי פירון. אנא אלי, בשעה בה אנו זוכרים את ההולכים, השרה שכינתך על הורים ואלמנות, יתומים, אחים ואחיות, חברים וחברות. האר את ימיהם, תקן את חלומותיהם, תן בהם כוח לחיות, להיות, נטע בהם תקווה, רסיסים של שמחה. יהי רצון שידעו לאזן בין זיכרון לאבל, בין בניין לחורבן, ותן בנו תבונה להיות להם לעזר, למשענת. שנדע להבחין בין כוחה של מילה לכוחה של שתיקה. שנמצא דרך לבחור נכונה בין קרבה לריחוק, בין דרישה לפרישה. ויבוא שלום בארץ, שלום בחיליך, שלווה בארמונותיך, וחיים ושלום מן העולם ועד העולם ישרו בארץ. ועושה השלום, יעשה שלום עלינו ובתוכנו, ונאמר אמן. לשירת התקווה, הקהל מתבקש לעמוד. תם טקס הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. הקהל מוזמן לערב שרים בקהילה במועדון הקהילתי בעוד מספר דקות.